פרופסור משה כהן אליה, אתה איתנו על הקו עכשיו שוב? כן, כן, אני מבין מתוך שיחות שהולכים להסדיר את הנושא הזה, יכול להיות בחקיקה שונה, נבדלת, שתייחד את האירוע, ויקבעו כללים אחרים. זה לא יהיו הכללים של המשפט הפלילי. קשה לי להאמין שזה מה שיהיה. השאלה אם גם המשפטנים מבינים את זה, כי אנחנו ראינו את מערכת המשפט, בואו נשים את הדברים על השולחן, יוצאת מגדרה בעשורים האחרונים כדי להקל בכל דרך אפשרית בענישה על מחבלים, על עבריינות לאומנית, על מיידי אבנים, על משפחות מחבלים, להגביל את מערכת הביטחון בהריסת בתים, בהוראות פתיחה באש, בפתיחה באש בגדר וכן הלאה. האם המערכת נפל על איזשהו אסימון שגם היא צריכה להבין באיזו שכונה היא נמצאת? אוקיי, אז זאת שאלה, זאת שאלת היסוד, אני חושב. וגם דיברתי עם הדובר הקודם קצת על זה, אני רוצה לומר משהו. תראה, יש עיקרון יסוד, אתה יודע, במדע המדינה, במשפטים, שנקרא סמכות, אחריות עוקבת אחר סמכות. עכשיו, מה שקרה ב-20-30 שנים האחרונות, ונכנס לספידים בחודשים האחרונים, אנחנו הולכים לקבל פסק דין בעניין הסבירות, ששם למעשה בית המשפט יקבע שהוא הריבון. אז אם בית המשפט הוא הריבון, ואם בית המשפט לוקח לעצמו כל כך הרבה כוחות, הוא גם צריך לשאת באחריות, אוקיי? עכשיו בואו נדבר לרגע על האחריות. אנחנו מכירים את פסק הדין בעניין יש דין על הוראות הפתיחה מאש ב-2018, וצעדות השיבה של המתחזים להיות אזרחים על גבול עזה. בג"ץ אומנם דחה את העתירה, אבל כאשר אתה קורא את העמדה שהצהירה פרקליטות הצבאית, פרקליטות המדינה, באה פרקליטות ואומרת, אנחנו מאמצים הוראות פתיחה באש מאוד מחמירות, זה נאמר בצורה מפורשת, ממש כללים סופר מחמירים. עכשיו, כשאתה מסתכל על העמדה... למה הם עשו את זה? הם עשו את זה כי הם פחדו מפסק דין גרוע עוד יותר. כלומר, הצבא קשר לעצמו את הידיים כי הוא פחד ממערכת המשפט שתקשור לו את הידיים בצורה יותר אדוקה. בוא אני אגיד לך עוד איזה משפט בהקשר הזה. יש לו גם חברים באוניברסיטאות ובפורומים הבינלאומיים, וגם הקצינים, גם קציני הפרקליטות הצבאית, חלקם שמתעסקים בעניינים האלה, חלק מהם מאוד אכפת להם מה חושבים עליהם במיליה שלהם. אני מסכים, אבל רק רוצה לתת ככה, לחדד את הנקודה. ב-2001, כאשר ראינו את דורון אלמוג, שזה פקוד הדרום, בתקופת האינתיפאדה השנייה, ושאלו, והוא בא ואמר, מה צריך כדי להגן על הגבול? אתה יודע מה הוא אמר? הוא אמר, קילומטר של שטח הריגה. קילומטר ואפילו יותר בתוך עזה, בלי למצמד. עכשיו, כשאתה מסתכל על העמדה של דורון אלמוג, ואתה משווה את זה לעמדה שהפרקליטות הצבאית או הפרקליטות מצהירים בפני בג"ץ, אתה שואל את עצמך, איך זה קרה? זה קרה כי יש פה תפיסה שאהרון ברק הנהיג, שאין חורים שחורים, שכל דבר שהמדינה עושה, כל דבר היא חייבת להצדיק בבית משפט, ואנשים חושבים שאם בג"ץ תוחל את העתירה זה אומר שלא מתערב, זה פשוט לא נכון. המיינדסט הזה משפיע על דיונים מקדימים בין גורמי הפרקליטות הצבאית לבין גורמי פרקליטות המדינה ואנשי כוחות הביטחון. בדיונים הפנימיים האלה זה כל הזמן ברקע, אבל אני מזכיר שהיו עוד שיקולים, אוקיי? היה גם שיקול של לחץ בינלאומי, היה את הדוח של ועדת קנטור, אוקיי? יש גם שיקולים של פרסטיג'ה בינלאומית גלובלית, זה נכון, זה גם חלק מהבעיה. אני חושב שאם אנחנו צריכים להסתכל על היום שאחרי, מה צריך לעשות, מה גילינו, שהבעיה הייתה בעיה של קונספציה, אבל איך נוצרת קונספציה? כאשר אנשים שכפלים את ה-DNA של עצמם, כמו במתכל, מה שנקרא הומופיליה, כמו בבית המשפט העליון, למה אתה הולך רחוק? אז רגע, כשיש וטו לארגון הזה על מי שנכנס בשעריו, אז השכפול הוא פועל יוצא של זה. לגמרי, דרך אגב, זה גם קורה באקדמיה. 90% מהמרצים באוניברסיטאות הצביעו על שביתה בלתי חוקית כנגד הרפורמה. 90%, יודע מה זה אומר? זה אומר שיש שם הומוגניות מטורפת. תסתכל על בית משפט עליון. דרך אגב, היה קצת שינוי בתקופת הילד שקד, אבל הוא לא היה משמעותי. אין ספק. כשאני מסתכל על הבעיה המוסדית, היה פה כשל רב-מוסדי, רב-מערכתי, שנובע מתפיסה או מעובדה שקבוצה מסוימת השתלטה על כל מוקדי הכוח שהם אקסוגנים למערכת הפוליטית, ששם יש ייצוגיות, וגיבשה קונספציה. חייבים לשנות את זה. זה הבסיס. האם אתה מצליח, או האם אתה מזהה כבר שינוי קונספטואלי שם, או שיש מין התאמה טקטית כזו, אומרת, טוב, כרגע דעת הקהל היא כל כך מנוגדת לקונספט של
בואו נקרא לזה, הם קראו לזה הגנה על זכויות אדם, זה ממש הפוך, כלומר, זה פוגע בזכויות אדם, כי בסוף כשאתה נותן כושר את ידי מערכת הביטחון בצורה כזו, אתה למעשה... זה לא, אין פה הפנמה, אני רוצה לומר משהו בעניין. ראיתי פסק הדין על חוק טיבריה, שיצא בזמן המלחמה. אתה קורא את זה, אתה אומר, אנשים חיים בעולם של קונספציות משפטיות מופרכות, וממשיכים, ואפילו מקצינים. כי מה אתה חושב הולך להיות בפסק הדין בעניין הסבירות? זה הולך להיות פסק דין מונומנטלי של 700 עמודים שקובר את הדמוקרטיה בישראל. הם כרגע הבינו שכל עוד היה מדובר ברפורמה ששם הציבוריות התחלקה חצי-חצי, אוקיי? אז הם ידעו שלפחות יש להם את הבייס. אבל ככל שאתה נוגע לענייני ביטחון, בוודאי אחרי הטראומה של 7 באוקטובר, בית משפט, שימו לב, הוא לא שינה גישה, כי הוא לא דחה אף עתירה על הסף, כמעט אף אחד. אוקיי, מכל העתירות שהוגשו, עדאלה וכיוצא בזה. כולל אבל... בעניין איך אנחנו מפציצים בתי חולים בעזה. הוא חשב שצריך כן. לתת תגובה לכזאת עתירה, כן, במקום לא, לזרוק אותם על הסף עם 100,000 שקל הוצאות בתוך שתי דקות. זה בדיוק הבעיה של תרבות ההצדקה, אוקיי, שכל דבר חייב להגיע לבית משפט. עכשיו, מה שאני רואה זה שבג"ץ דוחה כמעט, דוחה את כל העתירות האלה, אבל הוא לא החליף דיסקט, הוא לא מאמץ את עילת השפיטות, הוא לא חוזר לזכות העמידה, הוא משחק את אותם כללים. הוא מבקש את עמדת המדינה, כדי שתצטדק. בוודאי, יש עתירות, אתה פשוט צריך לדחות על הסף. אבל האם זה מתוך תפיסה של... אבל האם זו מתוך תפיסה שגויה, אנטי-דמוקרטית במדע המדינה, אבל תפיסת מדע המדינה שגויה לתפקיד מערכת המשפט, עליונות המשפטנים וכן הלאה, או שזה בנוסף, או במקביל, או שזה שיקול אחר, של... אלו העמדות עצמן, כלומר האם נניח בעמדות עצמן של חלק מהמשפטנים יש התפכחות, הבנה שהמדיניות של מערכת המשפט טובה, אני שם שנייה בצד את הוויכוח על סמכויות מערכת המשפט ואני אומר מה אם המדיניות שהמערכת הזו מובילה במנותק משאלת הסמכויות שלה, האם יש שם איזושהי התפכחות שהם צריכים לאפשר למדינה יותר חופש במאבק בטרור, או שאחרי האלם הראשוני והנסיגות הטקטיות אנחנו נחזור ונראה אותם מתערבים ומונעים הריסת בתי מחבלים ומונעים ענישה מחמירה כלפי מחבלים ומסיטים וכן הלאה. קשה לדעת. מה שברור כרגע, כרגע המערכת מתחיילת, מתיישרת, כמעט ולא, משתדלת לא לייצר חסמים. עד כמה זה יחזיק? השאלה תהיה עד כמה הוויכוח על מוקדי הכוח הללו ימשיך, כי לדעתי... אנחנו לכאורה שמנו בצד את כל הנושא של הרפורמה המשפטית, אבל הרפורמה המשפטית זה הבסיס כדי לתקן פה את הקושי הזה. ואם אנשים ישכחו מהרפורמה, המערכת מהר מאוד תחזור למה שהיה קודם. בהקשר הזה, עמית סגל כותב עכשיו היום בידיעות אחרונות, שיש ציר סודי, כבר לא סודי, בין שר המשפטים יריב לוין ובין השר גדעון סער, ומגיעים שם להבנות, והבנות מרחיקות לכת הרבה מעבר לעילת הסבירות, אולי כן יגבשו איזה עסקת חבילה שתעשה שינוי כלשהו גם עם הטון. אני חושב שיש סיכוי כזה. אני חושב שחלק גדול מההתנגדות האוטומטית הפבלובית שבאה מעצמו לכל הצעה לשנות היא הייתה לא רציונלית, כלומר זה היה הדברים שבאו מתוך רפלקס של אנטי ביבי, אוקיי? ואני חושב שיכול להיות שהשבר הגדול הזה יוכל להוביל גורמים מהכיוון של סער ודומיו אלקין וכיוצא בזה, שיחברו לגורמים בימין, בימין המתון, ואפשר להגיע לעסקת חבילה. אני יודע, אני הייתי מעורב חצי שנה במסע ומתן, אני יודע שאפשר להגיע להסכמות, היה צריך רק רצון. אולי המלחמה הזאת תביא את הרצון. לפעמים אתה צריך לחטוף סתירה מצלצלת כדי לאפס פה את כל המדינה שלנו. אני גם חושב באמת באמת שאף בן אדם חושב במדינת ישראל ורוצה חיים לא מעלה על דעתו התערבות בעניינים ביטחוניים כמו שהיה נהוג עד עכשיו. את הדבר הזה כולם מבינים שצריך שנות, ואת הדיסקט הזה נחליף כנראה. פרופסור משה כהן אליה, מומחה למשפט חוקתי, אנחנו רוצים מאוד להודות לך על הדברים הנוכחים שאמרת. שתהיה שבת שלום. שבת שלום.